המשבר שאנו נמצאים בו היום זה משבר הכי חמור מאז קום המדינה. ובכל משבר יש גם הזדמנות. אסור לחזור למה שהיה. אנחנו חייבים לחשוב על יום שאחרי, לא רק בהקשר של רצועת עזה, אלא גם של מדינת ישראל. וצריך פה להדגיש, העם שאין בו ערכים משותפים, או שחלק גדול מהציבור לא שותף לאותם ערכים, לא שותף לאותו חזון, זה דבר שיפגע בכולנו. אם נמשיך כמו שזה היה, אנחנו נגיע למצב של לבנון היום. וזה לא ייקח הרבה זמן. לכן מבחינתי דבר החשוב ביותר, להתחיל דיאלוג על החזון שלנו, על יום שאחרי, כבר עכשיו. ומבחינתי הדבר הקריטי זה להקים קואליציה ציונית מקיר לקיר. המדינה הזאת הוקמה על ידי תנועה ציונית, ומדינת ישראל הוקמה כמדינה ציונית. לכן אני פניתי ופונה עכשיו לכל חבריי, כל ראשי מפלגות הציוניות באופוזיציה, וגם לבני גנץ, וגם לחלקים אמיתיים של הליכוד, בוא נתחיל את הדיאלוג הזה. אנחנו חייבים פשוט לתקן כל העוולות שלא הצלחנו מאז קום המדינה. ואני מדבר על הכינון חוקה, על החוק שירות חובה לכולם, ליהודים, למוסלמים, לנוצרים, לדרוזים, לצ'רקסים. אני מדבר על השינוי שיטת הממשל, שינוי משטר או לפחות יצירת יציבות שלטונית. אי אפשר ללכת כל שנה לבחירות ואי אפשר להשלים עם המצב שהיום המיעוט הוא שולט. מי שנמצא בשלטון זה המיעוט. מיעוט, לא הרוב, רוב לא שולט. מי ששולט זה המיעוט. חייבים לדבר על הדברים נוספים כמו למשל מימון ממשלתי לחינוך שמלמדים בו, מלמדים חובה לימודי ליבה. חייבים להחזיר את צה"ל להיות צבא אימתני. חייבים פה להחזיר את תחושת ביטחון לאזרחים. חייבים לשקם את ההרתעה וחייבים להחזיר את הכבוד הלאומי. ללא חזון ייפרע העם. ולכן אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו שחלק ניכר מהעם היהודי לא יהיה שותף לאותם ערכים, שחלק גדול מאזרחי ישראל לא יהיו שותפים לאותו חזון. ולכן אני מאוד מקווה שאנחנו נתחיל בדיאלוג הזה, וחייבים להתחיל לדון על יום שאחרי במדינת ישראל כבר עכשיו.